I am me. Well, best man away too. Best man away too. יש צ'יפ סגול? וואלה, לא, נגמר. וואלה, אבל אתה עושה? כמה עולה כדור? אני רוצה לטעום קודם. שקל מזומן אבל. אין בעיה. לא, קח כדור, אתה לא תביא יאללה. קח גם אתה אחד לדרך, אבל אתה יודע, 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 אתה הגענו ל-14 שקל. הגענו ל-14 שקל. אני גר, כן, ב... בעשית שם, לא? כן, כן. מי, מה? בסוף יהיה פינוי בינוי. כן, בסוף, אמא שלי עברה, אמא שלי גר, אני כבר לא מגיע לשכונה, אבל אמא שלי כבר לא גר, עוד חומוס, כן. כן, חומוס, חריף. כן, זה אני זוכר. יש אמבה? כן. אמבה? רגע, חריף, אני צריכה לך בעיה ככה, נכון? כן, כן. חריף, חמוצים יש? רק פלפלים. אז קוב חמוץ, שיהיה קוב חמוץ. שנה טובה, חג שמח, תודה לך. כן, גם טחינה ואמבה. וקוף חמוץ, קוף חמוץ שמת לי? קוף חמוץ שמת לי? כן, אמרת כן. כן. עוד שאני מקשיב את המכשיר. כן. אפשר גם בצל. זה מהירק הזה? כן, איך קצת. אוי, התחתנת? לא. לא התחתנת? לא. וואלה. כאילו מה, מבחירה או שסתם לא מצאת את ה... בחירה. באמת? כן, כן, כן. זה, כן, זה. אבל זה אני ידוע כבר. לא, אני זוכר, אני זוכר, היית אוכל חריף אש. בבקשה. הרגתי לעצמי את הבריאות, המעיים שרפתי לעצמי לגב. אבל כבר אני מנסה להיגמל, אבל צילקתי לעצמי. גם אני להוריד, לא להיגמל, להוריד, לא יכול. צילקתי לעצמי את המעיים כבר, יש לי צלקות שם כבר, נראה לי. אני מנסה, אני לא נהנה מהאוכל, אני פשוט אוהב לאכול. כן, כן. אפילו קוטג' אם אני אוכל. זה חסר טעם, אוכל. אם אני אוכל, אני לא אוכל. כן. היי. קצת קר.
לי. יום טוב, חג שמח.